מה אנחנו עושים עם ביקורת עצמית, עם תחינות מוח של לחץ, ואני רוצה להצליח להביא את עצמי טוב, באודישן הזה התקבלתי, לא התקבלתי, וכל התחושה הזאת של המבחן, שאוטומטית הרבה פעמים מעורר רגשות לא נעימים. אז קודם כל חשוב שנדע שגם היוצר של הסרט עבר הרבה תהליכים עד שהוא הגיע אליכם, עד שאתם באים אליו לאודישן, וגם הוא נבחן בהרבה מאוד הזדמנויות, אם זה מול קרנות, אם זה מול כל מיני מפיקים ושלבים בדרך של שיתופי פעולה, בדרך להגשים את התסריט הזה. חשוב גם מכיר את הצד שלכם, חווה גם כן את התחושה הזאת של המובחות והרצון להצליח והאכזבה מול הרבה מאוד לא על גבי כל אלה. כדאי מאוד להחזיק בראש שבסך הכל מדובר פה באיזשהו רצון לבדוק התאמה לשיתוף פעולה סביב היצירה הספציפית הזאת. למרות שאוטומטית לא מתרגם אצלנו כביקורת ואני לא בסדר ואני לא טוב ואולי בכלל זה, כל התחום הזה לא מתאים לי, וזה בסדר, גם מותר להיעלב ולהתאכזב ולהתעצבן ולשנוא את מי שכן יתקבל לתפקיד לכמה רגעים ואז לעשות את העיבוד הרגשי המחודש. אבל מה שיעזור לנו בחיים, גם סביב פרויקטים נוספים עם אותו יוצר וגם בכלל, זה המערכות יחסים האנושיות וההבנה האמיתית שבסך הכל מחפשים פה התאמה ספציפית לתפקיד. יכול להיות גם שזה תלוי בכל מיני התאמות לשחקנים נוספים, אחים או מערכות יחסים אחרות שיש סביבם צורך בתאום בין השחקנים, ואם נבחר שחקן אחד למשבצת ההיא, אז זה משפיע על הבחירה של השחקן השני שאמור לשחק איתו, וכן על זה הדרך. ככה שאולי אחד המפתחות הכי גדולים להתמודד עם כל הדרמה הזאת, זה פשוט לשחרר. נכנסת לאודישן, הבאת את עצמך כמה שיכולת, מעולה. אגב, אם הרבה פעמים יש איזשהו מטען רגשי אחר ממשך היום שמגיעים איתו וחוששים שהוא יפריע, אפשר להשתמש בו. סיפרו כל מיני שחקנים שהיו בדיוק אחרי פרידה כואבת וימים של דמעות והגיעו לאודישן, לא רצו לבוא, לבטל אותו, בסוף הגיעו. ובסוף דווקא בגלל המטען הרגשי שלא קשור לסצנה ולאודישן הזה שהם הגיעו איתו, הוא הצליח להעצים את המשחק ולתת איזשהו אלמנט מאוד, מאוד חזק שירשים את הבמה, את המפיק שעמדו שם. אז שוב, לשחרר, פשוט לשחרר. צילמת, שלחת. כך מזה. שוב, תמיד יש את הרצון לקבל את הכן, אבל אחרי כל זה, הרי גם כשתתקבל ותשחק, אז יהיה לך איזשהו טייק אחד שיצלמו אותך באמצע ההפקה, ויהיה לחץ ובלגן, יגידו לך זה, עוברים לסצנה הבאה, ותגיד, אוי, פה לא אמרתי את זה טוב, רציתי לשפר יותר, ואחרי שהסרט יצא לאור, גם כן ישב לידי השחקן בלחץ בקרנת בכורה, ואמר, לא, אבל תגיד לי שזה טוב, שיחקתי פה גרוע, עשיתי פה גרוע. כלומר, השיפוט העצמי והצורך שלנו להרגיש שתמיד שאנחנו בתנועה ומתקדמים ובוחנים את עצמנו כל הזמן כדי להשתפר, זה איזשהו אלמנט נורא חיוני, נורא בסיסי ובריא, שהאיזונים שלו הם נדרשים תמיד, לאורך כל הדרך, אז כדאי להתחיל כבר עכשיו, בשלב של האודישן, כי אחרת זה יכול להמשיך להיגרר איתנו לנצח. מה שצפוי שיקרה, רק העוצמה יכולה להיות מבוסטת טיפה, ככל שנהיה מודעים לזה וננסה באמת לשחרר. למשבצת של תפקיד שנבחנים אליה 20 או 30, עכשיו הייתה סדרה על ילדים שהם בחנו אליה אלף ילדים, אלף נערים, כי זה היה לא שחקנים, זה גיל צעיר, אנשים שלא למדו משחק יותר מדי, אז חיפשו את הניצוץ בעיניים, את מי שיש לו את האינסטינקט הזה של המשחק, שאפשר לקדם אותו, וזה מעולה. אז מתוך אלף ילדים צריך לקבל אחד. אז זה ברור שיהיו 999 שלא התקבלו, אבל זה לא אומר שהם לא טובים. זה אומר שספציפית, שתי האנשי צוות שעמדו מולם, שבחנו והתייעצו וחשבו, חשבו שמתוך כל האלף זה מתאים. ככה שאם ננסה לסכם את הפרקון הזה, שהוא נורא מתומצת, אבל תומן בחובו הרבה מאוד עבודה לחיים, לנסות כמה שיותר לחיות בתוך עולם של ביטחון, של שחרור, של ענייניות, שהחלק של הביקורת והשיפוט והתחינת מוח הוא נמצא בו במינון שמקדם, ולא מעבר, גם באודישן זה יעזור, וגם במשחק, וגם בסרט שיצא לאור. בהצלחה.